בשביל להיות פרקטי, אתה גם צריך לחלום. מה שאני מזמינה אתכם עכשיו, להתחבר להורה שבכם. אנחנו קוראים לתרגיל הזה מה שאמא ואבא אמרו לי. לימודים זה חשוב. רק ככה אפשר להצליח בחיים. רק עם לימודים, בלי זה, וזה הכל תלוי בך. הילה, זה בסדר, את לא צריכה להצטיין. לא צריכה, אני ואבא לא הצטיינו. 80 זה טוב, אל תדאגי, יהיה בסדר, אל תדאגי, יהיה בסדר. אתה בטוח שאתה רוצה ללמוד הנדסת בניין? וזה מה שאני זוכר. תלמד, תשאיר וזה, אבל כאילו, זה באמת כאילו מה שאתה רוצה לעשות, כאילו, זה... האח הגדול תמיד היה אומר, חן, מקום שני זה למפסידנים. אני דיברתי עם חברות שלי על העתיד שלך. כן. מה? דיברתי עם חברות שלך על העתיד? ואחותי תמיד הייתה אומרת לי, מה זאת אומרת את לא נהנית בתואר ראשון? אף אחד לא נהנה בתואר ראשון, אנשים צריכים לעשות תואר ראשון. והנה תראי, באיזשהו שלב את מקבלת תמורה, יש לי כסף, אתה מקבל מעמד חברתי. מה היא עושה? אחותי היא פסיכולוגית תעסוקתית. רוב המשפטים שאומרים הם מאוד פרקטיים, וזה מה שאנחנו הולכים לנסות לעשות עכשיו. קצת לתכנן. אתם עושים רישום של הקריירה שלכם, במונחים של עבר, הווה, עתיד, שיראו בו את התכנון קדימה. מה יש לנו פה? הצבע של הדרך שלי היה כחול בשביל שזה יזרום, כי נורא חשוב לי שהדרך, כפי שאתם רואים, נורא חשוב לי שיהיה לה איזה נחל נעים, וזהו, זאת הייתה המטרה. אבל הנחל שלי יצא קצת ברקי. זה היה אמור להיות כאילו גרף עולה ויורד, שלתקופות ידעתי מה אני רוצה ואז לא, וכאילו היו לי כל מיני רעיונות שרציתי ולא רציתי וכן רציתי ולא רציתי, כל מיני דברים עניינו אותי, אבל בעצם שום דבר לא לקח אותי באמת לעשות קריירה. החלומות והרגשות שלנו והרצונות שלנו באות מהילד. האיסורים, הנורמות, מה מותר, מה אסור, מה צריך, באו מההורה. וסיימנו בבוגר מאוד ילדי לפי דעתי, לפי הצבעים והציורים, אבל היה בו כבר אלמנט של תכנון, אלמנט של זמן, אלמנט של נתונים, אלמנט של חשיבה, של מאיפה אני באתי ולאן אני הולך. הדבר הכי חשוב לאדם זה להגשים את משמעות חייו ולדעת שהוא לא החמיץ אותם. בכדי להעלות את המודעות לכך, בכדי לדעת ולהיות בטוח שהנהר זורם אל הים. היכרות עם עץ המשפחה התעסוקתי, מהמקורות של האדם, מאיפה הוא בא, מהם הדברים שהיו מותרים, מה הדברים שהיו אסורים, מה הדברים שיש ברכה עליהם. המודעות וההיכרות עם המאגר הפסיכוגנטי הזה, עם כל העושר הרב הזה, מאפשרת להגדיל את הסיכוי שהאדם יוכל להגשים את חייו ושהם יהיו בעלי משמעות עבורו. כל מי שמכיר אותי יודע שמאז שאני ילד, תמיד אמרתי שאני ליהלומים לא אכנס. אנשים שרואים אותי פתאום בבורסה, זה היה נראה להם, מה אתה עושה פה? כאילו, אתה כל הזמן אמרת שאתה לא... ואיך זה נראה לך? ברירת מחדל. אני מניח שאם הייתי מוצא את עצמי באיזשהו מקום, לא הייתי נכנס. או הפוך, אולי לא מצאת את עצמך, כי היית צריך להיכנס, ומשם תוכל לצאת. את יודעת יותר טוב. לי יש תיאוריה שאומרת שאנשים כן יודעים מה הם רוצים, ולכן בוא תלך איתי קצת ותגיד מהם הדברים שבראש שלך, גם אם אתה לא התפקסת ולא החלטת ולא... מאז שהייתי ילד, מה שאני זוכר את עצמי, אני תיארתי לעצמי, זאת אומרת, שאני ישיר. זה באמת משהו שהיה חלק ממני בלתי נפרד, זאת אומרת, זה הדבר ש... לזה אנחנו קוראים ייעוד. אוקיי. יש עוד מישהו ששר אצלכם במשפחה? לא מוזיקאים שהם... חשוב, שאוהבים. אמא שלי מאוד. ואני לעצמי תמיד חשבתי שאולי אני אגשים את החלום שלה להיות זמר. אתה יודע מה הסיבה שאמא לא הגשימה? כן. מה? היא באה מבית דתי, משפחה דתית, ואבא שלה לא רצה. תמיד אמרתי שאני באמת אעשה משהו שאני רוצה, ואני אוהב ואני טוב בו. ומה קרה? לא היה לי את הדרייב הזה, כמו שיש היום לילדים מגיל 0. לא היה לך את הדרייב או לא היה הורה שלקח אותך? גם וגם. ובכל זאת, כשאתה יושב איתי, אתה אומר, אני לא מספיק רציתי. קשה לך כאילו להגיד, לא לקחו אותי, כמו שאני רואה שהיום לוקחים ילדים. ההורים הרי לוקחים את הילדים יותר מה שהילדים לוקחים את ההורים. כן. שלפעמים במשפחה מסוימת משהו נחשב, מקצוע מסוים, נחשב לא ראוי.
אצל אמא שלך היה ממש איסור. אצלך רק לא הייתה ברכה. היה בסדר, אבל לא הייתה ברכה. אנחנו זקוקים כילדים בתוכנו וכאנשים את הברכה. ואם אין לזה ברכה במשפחה, אנחנו לא מצליחים לעשות את זה. אחרי שהחלטתי שאני לא מתעסק בזה, לא ידעתי באמת מה אני רוצה לעשות מלבד זה. כי אולי זה מה שאתה רוצה לעשות. כן, אני מניח שכן. בגיל 22 ככה התחלתי ללמוד פיתוח קול, שזה הדבר שהיה כאילו... גורם לך אושר. היה לוקח אותי לעננים, כאילו. זאת אומרת, ממש ברמות שמימיות אפילו. מאוד מרגש. איך מישהו מחובר למשהו ואז מאושר, זה כל כך פשוט. וכל כך קשה רק להיות מי שאתה. אני רואה שאתה מתרגש, אבל זה קצת הרבה. כן. מה בעיקר מרגש אותך? שנייה. אין דבר. אין דבר. קח את הזמן שלך. תחושה של פספוס, בכלל בחיים אישיים וגם תעסוקתיים. תחושה של פספוס. מכמה אתה? 31. עוד אפשר לתקן הרבה. כן, אפשר. אפשר. אחת החוויות הקשות לאנשים זה תחושת ההחמצה. וילדים כועסים על הורים יותר מאשר על כל דבר אחר. על הקטע שאבא או אמא או שניהם פיקששו את כל החיים שלהם. חיו לריק כאילו. תראי, יחד עם זה שאני מאוד אוהב לשיר ולהופיע, בסופו של דבר אני גם בן אדם עם שתי רגליים על הקרקע. יכול להיות אצלך, יהיה פיצול. מבחינה רגשית יהיה לך הגשמה בקטע המוזיקלי, ובקטע הכלכלי יהיה ערוץ אחר, תכף נברר אותו. חשבתי על כל מיני כיוונים. כמו? לפתוח בית קפה או מסעדה, להקים איזשהו צימר בצפון או איזושהי אכסניה באיזה מקום. לא, אני רואה איזשהו ניצוץ. כן, אני אוהב את זה, אני אוהב לארח, אני אוהב ליצור אווירה. אתם בית שמארח הרבה? כן. אמא, או גם אבא? אמא ואבא, אבל אמא, זאת אומרת, זה הממלכה שלה. אז מה שאסור אסור ומה שמותר מותר. ויכול להיות שבאמת להקים מקום כזה, כן יהיה משהו שיקבל את הברכה. יכול מאוד להיות. זה משמח אותך לחשוב על זה? כן, לגמרי. יכול להיות שדווקא השילוב של איזושהי יזמות יחד עם שירה יכול להיות מספק. נכון. זה באמת משקף את כל החלקים הטובים שלך, וגם את הצורך שלך מאוד חזק ליצור אווירה שאנשים יבואו אליך, אתה תהיה המרכז, אתה תהיה זה שתארח אותם, אולי תשאיר להם. יכול להיות. יכול להיות. כן, זה יוצר תחושה יותר כאילו נעימה, כן. וגם תהיה בעל עסק. כן. הייתי מאוד רוצה לשלב. כן, גם מאוד, אבא, מאוד, גם אמא, לא רק אחד מהם. כן, מאוד הייתי רוצה לשלב. ואז אם תהיה במקום הזה, זה יהיה פחות החמצה? זאת לא תהיה החמצה, אני מניח. אוקיי. שלום, הגעתי למזכירות כלכלה. מדברת חן מימון, אני סטודנטית אצלכם, ואני רוצה לבטל את ההרשמה שלי לקורסים, כי עברתי מהחוג שלכם לחוג לאמנות התיאטרון. אז אמרו, מעבר אחד אכן. זהו, אתמול מילאתי את כל הטפסים, היום היא צריכה להגיד לי ב100% אם יש מקום בכל הקורסים שהיא רשמה ובדקה לי, ואם כן, אז סבבה, אם לא, אז מה יש, כן? אם אני מסתכלת על כלכלה, אז אני חושבת על הלימודים רק בתור אמצעי. בתור אמצעי להציג שורה בקורות חיים שכתוב בה שלמדתי כלכלה באוניברסיטת תל אביב. וכשאתה מסתכל על מה זה אומר, על השורה הזאת בדיוויד 12 בבולד, זה לא שווה 3 שנים שאני אשב ולא יהיה לי כיף. אחותי חושבת שזה לא כל כך חכם לעשות כזה צעד. אבל אני לא אחותי, ואני גם לא אהיה אחותי אף פעם, כנראה. אז החלטתי להמשיך את התואר שלי שמסיימת עוד 2 ולהוסיף לו קצת תיאטרון בשביל שיהיה לי עוד קצת עניין, עוד קצת בשר.
אני מקווה שאני עושה, שזה בסדר, שאני לא סתם כמו ילדה מפונקת, בורחת מדברים קשים והולכת לאיפה שכיף ומשחקים. ואני מקווה שעדיין יהיה לי עתיד, ושאני לא בסוף תמצא את עצמי חסרת כסף, חסרת, לא יודעת, חסרת לא יודעת מה. הרבה פעמים הבחירה של המקצוע הראשון יכול לבוא מכל מיני מקומות, ממקום של להוכיח את עצמנו, למלא את הציפיות של ההורים, דברים שאגב חשבנו שזה בדיוק מה שאנחנו רוצים, אבל כשאנחנו עושים אותו, אנחנו מגלים שזה לא מה שחשבנו שזה יהיה. כדי שהחיים יהיו בעלי משמעות, במוקדם או במאוחר, אדם מחפש איזשהו אופן ייחודי שבו יכול להתבטא, לתרום ולעשות הבדל בחיים של אחרים, בעולם. ולדבר הזה, לתרומה הייחודית, קוראים ייעוד. זה משהו שהוא מעבר לצרכים הבסיסיים, גם הצרכים החומריים וגם הצרכים של אגו. ייעוד זה משהו שכשאדם חושב שהוא יקבל משמעות והוא יתרום לאחרים, והוא יעשה דברים שהם לא פופולריים לפעמים, שהם לא רווחיים, אלא שמשהו שממלא את החיים ואת עצמו במשמעות. ג'ורג' אליוט אמר שלעולם לא מאוחר להיות מי שאתה רוצה או יכול להיות. ייעוד זה משהו שהרבה פעמים דווקא מתעורר בגיל מאוחר יותר, ולכן אם מצאת אותו, אף פעם אל תוותר עליו, מפני שזה הדבר שייתן משמעות לחיים שלך. מאז שהייתי טייס והשתחררתי כבר עשיתי 1000 עיסוקים שונים ומשונים. עשיתי תכשיטים הרבה שנים, הייתי מסגר, הייתי דייג בברזיל, היה לי דוכן פלאפל בניו יורק, עבדתי כמתורגמן לחברת מכרות בברזיל, כל מיני דברים. זה התחיל דרך אבא שלי. כששואלים אותי אם אבא שלי היה בונה מצבות, אני אומר לא, הוא מת. מה שבאמת היה, זה שהוא חלה בסרטן. כשהוא נפטר, אני החלטתי שאני רוצה לעשות לו מצבה מיוחדת. ולא דיבר אליי. מצבות האבן האלה, הרגשתי שהוא היה איש מיוחד ומגיע לו משהו יותר מיוחד. פניתי לבוני מצבות ולא הצלחתי למצוא מישהו שהתחבר עם הפנטזיה שלי. ובסוף החלטתי ככה ממש בקריזה, אמרתי, אני בונה לו לבד. ואנשים אמרו לי, תשמע, זה מצבה מדהימה, אולי תנסה ללכת לכיוון הזה. וכך יצא שבעצם במותו הוא העביר לי איזה כיוון. הייתי חדש בארץ, עם ילדה קטנה, הייתי צריך להתפרנס. זה בפירוש נראה לי אפיק מעניין להתחיל פרנסה. לפעמים אני אומר פרובוקטיבי, קבלן מצבות, ולפעמים אני אומר, אני בונה מצבות אומנותיות. התגובות של אנשים מראות שרוב האנשים בכלל לא מודעים לזה שהם גם הם ימותו בסופו של דבר. אנשים אומרים לי דברים כמו, אללה יוסטו, באמת, תתרחק ממני, כאילו שזה מדבק או משהו. אני בא לבית המשפחה, אני מבקש לראות תמונות, אני מבקש לשמוע על הבן אדם שהיה. אנשים בדרך כלל מרגישים שזה רגע אמת, שהם באמת רוצים לשתף אותי ולספר על האיש בלי לנסות לייפות או להחסיר, כדי שבאמת מה שיצא בסוף יתאים. ואם יש משהו מרוחו שאתה בא אל המצבה ואתה מתחבר איתה, וזה לא מנוכר כמו סתם לוח שיש, אז מבחינתי עשיתי את שלי. זהו, היא הייתה אישה מאוד דעתנית, מאוד חזקה, ואבני בזלת באות לבטא את זה. ואני מקווה שגם המשפחה זה ימצא חן ביניהם, כי הם היום יבואו, וזו פעם ראשונה שהם יראו את המצבה. אז אני מחכה, אם אפשר להגיד, בלב הולם, לראות מה יגידו. ולפעמים פשוט נשארים בלי מילים. אני חושב שאם הייתי מתחיל עם זה מגיל צעיר מאוד, עם המצבות, אז לא הייתי מחזיק כל כך הרבה זמן. כי פשוט הייתה לי סקרנות לנסות דברים אחרים. והייתי עוזב את זה אפילו אם היה לי טוב בזה. אז באיזשהו מקום הדרך והעיסוקים האחרים מאפשרים לי לשהות במקום שאני נמצא, בלי לפזול למקומות אחרים, נגיד ככה.
עם השנים התחלתי להבין שהעיסוק של מצבות עצמו הוא גם כן איזשהו סוג של ייעוד. כי זה לא סתם שאתה עושה פסל והוא מונח בגינה באיזשהו מקום. זה פסל שנמצא על קבר של אדם. אני חושב שאבא שלי היה מבסוט. אבא שלי היה בן אדם שגם ניסה כל מיני עיסוקים. הוא התנסה בדברים שהם לא ממש אופייניים לחתך גילו. ואני חושב שגם הוא היה נהנה ככה לראות שזה יצא כאילו דרכו. שיש לו, זה כמובן תיאורטי, כן? הוא מת לגמרי. אבל שכאילו יש לו איזה חלק בזה. Well before the big brawl. Any idea what Walterman said in these calls? Walterman left messages, but there's no way to read them. Without the fingerprint evidence, it's a weak circumstantial case. But in conjunction with Walderman's lawsuit and his behavior at the games, the phone calls start to look a lot more like stalking than harassment. Well, it's far from a slam dunk, so to speak. Now, we'd be wise to make a deal. Inwood walked into the man's home and snapped his neck like a twig. He doesn't deserve man one. And he might not get murdered, too, if there are any basketball fans on the jury. You got a celebrity sports star. Ray Caruth was convicted of murder. And Ray Lewis was allowed to plead a murder charge down to 1 year probation. I'll make the offer. I take it you have a new indictment. Before we rearrest your client, we thought you might be interested in a deal. Not for something I didn't do. Man, this isn't fair. What do you want from me? We know Ira Walderman was harassing you every time you came to New York to play. All the hardcore fans know where the visiting teams stay. Harassment is just nothing out of the ordinary. He also called you at your home in Pennsylvania, your unlisted number. Is that who that was? I didn't know. I just changed my number. Walderman took the train to Philadelphia 6 times in the last 3 years. We have logs from the cab companies who took him to your house. One driver will testify that he saw you walking across the lawn, yelling and cursing at Walderman, calling him by name. What are you offering? Man one. Man two, no jail time, community service. Man one, best I can do. Mr. Inwood admits killing Mr. Walderman. And we have a deal. We're arguing self-defense. What jury's going to believe that a professional athlete like Mr. Inwood felt threatened by a middle-aged couch potato? He attacked my client with a knife. What were you doing at Walderman's apartment to begin with? Look, I went to reason with him, all right? I told him to be a man about it, to leave me and my family alone. But he went off on me, came at me with a damn butcher knife. I had no choice but to take him down. It was him or me. I don't see how they're going to argue self-defense. Inwood would have had to have believed he was in imminent danger of death and had to use deadly force to protect himself. It's always the same problem, keeping a victim alive in the mind of the jury. I'll continue to stress the disparity in size and strength between the two men. I keep wondering why Inwood went to Walderman's apartment that night. Something happened at the bar. All the witnesses say Inwood and Walderman never exchanged 2 words that whole evening. That Inwood's posse kept him away from the table. Maybe it was just the sight of him, the fact of his showing up. That he had the gall to crash Inwood's party. Exactly. I mean, that's the rub right there. These fans who think their ticket entitles them to a piece of the players. Maybe that's all it was. Walderman got too close once too often. Inwood snapped. I buy it. Let's hope the jury does, too. I've been a professional basketball coach for the last 20 years. Did you ever coach the defendant? Yes, for 2 seasons when I was with the Philadelphia Cannons. How would you describe your experience with Mr. Inwood? Difficult. I was the coach, and Silas didn't think that he needed one, so we fought about everything. You fought? Yeah, we'd scream at each other in practice. I told him there was no I in team.
And he said, yeah, but there's an I in win. I mean, they make so much money these days, as soon as their paychecks have more zeros than yours, well, you can just forget about it. Did your fights with Silas Inwood ever become physical? Once, he was late to practice. It was the second time that week, and I told him that rules were for everyone, and he told me that it would be better if I didn't talk to him for the rest of the day. So a little while later, we were running drills. I asked him if he joined the team, and he just went off. Went off? He jumped me from behind. He put me in a chokehold. He's so strong, he actually picked me off the ground. My feet were dangling. I blacked out. I really don't know what would have happened if the other players hadn't pulled him off. Was the defendant punished for attacking you? The owners didn't want the league to find out, so he was never punished or reprimanded, fined, anything. And what happened to you? I was fired. Because? It was him or me. Who do you think management's going to side with, the coach or the star? The second season that you coached Mr. Inwood and the Cannons, I mean, that was widely considered a disappointment, wasn't it? We had a lot of injuries. You finished 15 games under 500. I mean, isn't that right? Yeah. The media speculated that you were already going to be fired, and this was long before the incident with my client. Yeah, I don't even recall. You were fired, and you blame my client for it. I blame the system for coddling these guys. I mean, they make more money than God, and nobody says no to them. So this is payback. You're testifying against Mr. Inwood because you're angry about losing your job. I'm testifying against Silas Inwood because he's dangerous. He could have killed me, and I think it's time that we got him off the streets. Basketball was Ira's life. He loved the Empire. How did he behave at the games? He liked to scream and shout. He got into it. He got into it? That's what the teams want. They play all this loud music, and they have cheerleaders, everyone's drinking beer. They rev up the crowd so you feel like you're part of the team, like you're contributing. It's the home court advantage. It's real. Do you think Ira Walderman felt he was part of the team? Definitely. He'd like to say that he was a sixth man. How did he feel about Silas Inwood? Ira hated him. He felt if he could throw Inwood off his game, the Empires would win. What would he do to throw Inwood off his game? He'd call him names, yell stuff, whatever it took to get under Inwood's skin. Did it work? Oh, yeah. Once Walderman made a comment about Inwood's baby's mama, and Inwood looked right at him and gave him the finger. He was so angry that he missed 2 free throws that would have iced the game. How did Walderman react? Couldn't believe that he got a rise out of Inwood. But after that, it was all Inwood all the time. He just lived to torment him. Other than that one incident, did Mr. Inwood react to Mr. Walderman's taunts? No. You were at that game when what's now come to be known as the big brawl broke out, isn't that right? Yeah, I was. Sitting next to Mr. Walderman. Yes. Did Mr. Walderman do anything to provoke any of the players? He threw a beer? The beer that hit Mr. Inwood while he was lying on the scorer's table. I don't know, might have been. There were a lot of people throwing things onto the court. Did you see Mr. Inwood leave the court? Yeah, he jumped off the table and just charged right into the stands. Did you see him go after Mr. Walderman? It was pretty chaotic. Well, I'm sure it was, but did you see him go after Mr. Walderman? No. Hit him, beat him, physically assault him? No. Did you see Mr. Walderman in a physical confrontation with any of the players? No. But when you read about his lawsuit against the league and Mr. Inwood... Objection? Your Honor, the people posit that lawsuit as part of my client's alleged motive. I'll allow it. Witness may answer. Honestly, I thought it was a scam. To defraud Mr. Inwood? That and to make his life miserable. Thank you. With all of the hostile basketball fans in New York, how did Mr. Inwood even know who Mr. Walderman was? Because Walderman was especially obnoxious and mean-spirited. And fans yell things all the time and players learn to deal with it. But Walderman really crossed the line. How so? He'd show up at Silas's house in Philadelphia and his hotel in New York. He'd also call in the middle of the night before a game. How often would he call this hotel? 3, 4 times a day. Every time he played in New York. Did you ever hear any of these phone calls? Yes. In fact, I saved one. Now, Your Honor, I'd like to play a message left for Mr. Inwood by Mr. Walderman. Go ahead, Mr. Charles. I own you, Inwood. You lazy mutt. You're nothing but a dumb jock. No more free ride for you. My boys are gonna kick your overpaid ass back to Philly. Better put the kids to bed, unless you wanted to see Daddy get schooled.
And what effect did these phone calls have on Mr. Inwood? He was unnerved. As a black man in America, anytime you get a white man saying things with even a hint of racial biases, it's upsetting. What were racial about these phone calls, in your opinion? The words lazy, overpaid, dumb. From a white fan to a black player, it's code. It makes you uncomfortable. Now, what happened the evening of the video game promotion? It was supposed to be a fun, low-key, family type of event. Silas got upset when he saw Walderman in the crowd. What did you do? I asked Mr. Walderman to leave Silas and his family alone. We've heard testimony that you confronted Mr. Walderman. I told him what I thought of him, that he was pathetic and needed to get a life. He said the only reason why Silas's son had shoes on his feet and clothes on his back was because of fans like him. He said he owned Silas. Owned Silas Inwood? He said he was public property. And that's when I really went off on him. Thank you. Mr. McCoy? The people have no questions for this witness at this time, Your Honor. Trial is recessed until tomorrow. Let's find out just what family Inwood had at that event. Inwood's mother and his ex-girlfriend were at the sports bar. His ex is the mother of his 7-year-old son, Trey, who was also there. Did you talk to the two women? I tried. They weren't very cooperative. I did find a waitress who remembers Walderman at their table trying to talk to the son. The mother and the ex were shooing him away. I'd be upset if the man who'd been harassing me suddenly turned his attention to my child. I'll see what else I can find out. After the video game event, I went to his place. I thought if I talked to the man face to face. What happened when you got to Mr. Walderman's apartment? I told him that I wanted a truce and that we needed to talk. And what did you say to that? He said to come in. I told him all the phone calls and nonsense had to stop. And what did he say? He denied it. So I called him a liar. You argued? Yeah, it got pretty hot. And then what happened? We go back and forth. Next thing I know, he's coming up out of the kitchen at me with a knife. And what did you do? I grabbed him by his arm. I got behind him and put him in a chokehold just to chill him out, you know. And he still had the knife? He kept trying to turn and get at me with the knife. So I jerked him up, told him to hold still. Then he quit moving. But I didn't mean to kill him. I swear to God I didn't. Did it ever occur to you that Mr. Walderman picked up a knife because he was scared? Look, all I know is he attacked me. I never put my hands on him till then. I just wanted him to leave me alone. You? Or your son, Mr. Inwood? Objection, relevance? Goes to motive. I'll allow it. Was your son Trey at the video game signing? Yeah. Did you see Mr. Walderman approach your son? I was busy signing games. My cousin told me about it. And you were angry. Harassing you was one thing, but now he was harassing your son. Objection. Sustained. Ask a question, Mr. McCoy. Did you ask Trey about it afterwards? Yeah. He said some guy came up to him at the party and said something ugly about me. And what did Mr. Walderman say to him? I don't know exactly. Something disrespectful. And how did your son respond? He was upset. And that upset you. How would you feel if some guy said something bad about you to your boy? So you went to his apartment and confronted him. Objection. Sustained. What did you say to Mr. Walderman about what he said to your son? Look, I just told him that I didn't appreciate it and that he definitely crossed the line when he did that. Did you threaten him? I just told him all of it had to stop. Now. And his response? That's when